נביא? אתה יכול ללחוץ על הפליי? תודה אחי, תודה רבה, נשמה. תודה רבה אחי. תודה רבה. ערב טוב. חברות וחברים, איזה כיף לראות אתכם. מה שרציתי לגעת הערב, שלום עליכם, שלום עליכם. מה שרציתי לגעת הערב זה נקודה שהיא ככה, שלום עליכם. מאוד יקרה שהיכולת הפשוטה שלי לחזור לעצמי, לחזור לעצמי זה עניין מאוד מאוד, זה ממש עניין לחזור לעצמי. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום, ערב טוב. חמודים. לחזור לעצמי זה, שלום עליכם. לחזור לעצמי זה נקודה מאוד מאוד משמעותית, כיוון שיש איזשהו עצמי מסוים שהלך לו לאיבוד באיזשהו שלב. והמקום הזה שנקרא עצמי הוא מחובר לעוצמות שלי. העוצמות שלנו הם הרבה מהפעמים הם נשמעות כמו דבר מופרך, כמו דבר שאני צריך מאוד מאוד לעבוד עליו, מאוד קשה להמציא איזה גלגל מסוים או להתאמץ מאמץ מאוד מאוד גדול, אבל בעצם לחזור לעוצמות שלי זה לחזור לעצמי. העוצמות שלנו, יכול להיות שאני אפילו לא פגשתי את העוצמות שלי, אבל זה לא אומר שזה לא חלק בלתי נפרד ממני. כשאני מגלה את הכוחות שלי, כשהכוחות שלי חוזרים אליי, זה מתנה עצומה. יכול להיות שהם חוזרים אליי, אבל זה לא שהם היו אצלי לפני זה. זה הפלא. זאת אומרת, זה לא שהכרתי את הכוחות האלה, אבל יכול להיות מציאות מסוימת, וזה הנקודה שאני רוצה לגעת בה הערב, שהכוחות חוזרים אליי מתוך כוחות שלא הכרתי אותם אף פעם, אבל אני יודע שהם היו איתי, פשוט לא הייתה להם אף פעם הזדמנות להתגלות. זה יכול להתבטא בצורה... בכל מיני צורות. זה יכול להתבטא אפילו בדרך שאני הולך, בדרך שאני אוכל, בדרך שאני נושם, בדרך שאני מדבר עם אנשים. זה הכל ביטוי. זה הכל ביטוי למה קורה אצלי בתוך המערכת. זה הכל ביטוי לזה האם אני מחובר לעצמי או לא מחובר לעצמי. אני יכול לדבר עם בן אדם ולהרגיש שאני פשוט לא מחובר בכלל, מנותק לחלוטין מעצמי, ואני יכול לדבר עם בן אדם ולהרגיש שיש איזשהו חיבור עמוק מעבר לחיבור אליו. מתנה מאוד מאוד גדולה במערכות יחסים בריאים, טובים, זה שיש לי גם חיבור אליי. זה מתנה עצומה. זה מתנה ממש ממש גדולה שאני יכול להרגיש שיש לי מעבר לחיבור שלי לבן אדם הזה שנמצא לידי, יש לי גם חיבור אל עצמי. אבל זה מעבר למפגש מול בן אדם אחר, זה מפגש מול החיים, זה מפגש מול הדברים שאני עובד בהם, הדברים שאני לומד, האנשים שאני מסתובב איתם, זה הכל ביטוי לעוצמה שלי ולכוחות שלי שאני יכול להרגיש שיש לי אותם או שאין לי אותם. זה יכול להתבטא בצורה פיזית, אבל זה בעיקר מתבטא בצורה אנרגטית ונפשית, וזה ודאי גם מקרין לגוף ולכל החלקים. הדבר הזה בעצם הוא קשור לעוצמה שלי. דוד המלך אומר, דווקא עצמי לבשרי. יש שלב שהעוצמה שלי היא נדבקת בבשורה שלי. זה נקרא דווקא עצמי לבשרי. זאת אומרת שהבשר שלי זה החלק שעוטף את העוצמות שלי, ולפעמים אני לא מצליח להקרין את הבשורה שלי, כי
כי היא רחוקה ממה שיש לי להגיד, מעצמי. זו חוויה נורא נורא מתסכלת, ואז הבשר הוא הולך ונהיה פשוט בשר רקוב, עם איזה ריקבון מסוים בחוויה. שרירים נהיים פחות ופחות הם נהיים קצת רופפים, והמון המון דברים גורמים לזה שאני לא אהיה עצמי. אני אנסה לגעת בזה. זה מאוד מאוד לא פשוט לצאת מתודעת נפש מוקטנת, מוחלשת ומצ'וקמקת, כן. הנפש שלנו, כשאני לא מחובר לעצמי, אני פשוט מצ'תקמק לעצמי לאט לאט, נהיה מצ'תקמק. וזה דבר שהוא מאוד מפתה, כיוון שבהרבה מהבחירות, אני בוחר מכל מיני סיבות להצ'תקמק. זה מין בחירה כזאת, היא לא מודעת, שלום עליכם. שאני בוחר בה בהמון סיטואציות בחיים שלי, אני פשוט בוחר בצורה מודעת או לא מודעת בלהיות מוקטן, בלהיות מוחלש. ועוד בחירה כזאת ועוד בחירה כזאת ועוד בחירה כזאת היא מרחיקה אותי מעצמי. זה נשמע שבעצם כדי להיות בעוצמות שלי אני צריך לעשות איזה מאבק פנימי, להילחם בעצם במי שאני. אבל במהות של הדבר זה לא להילחם, זה להחזיר את עצמי לעצמי. שלום עליכם. שלום עליכם. זה כיף שבאתם. שלום עליכם. להחזיר את עצמי לעצמי. להחזיר את עצמי לעצמי זה דבר מדהים. זאת מתנה עצומה, כי זה בעצם אומר שזה שמה, כתוב, והאלוהים עשה את האדם ישר. זאת אומרת שהוא ברא אותי באיזושהי צורה ישרה, ואחרי זה נוצר איזושהי, מכל המורכבות של החיים, מכל המציאות שהחיים הם, החיים מצ'קמקים ללא ספק. יש להם את היכולת לצ'קמק, והצ'תקמקתי. כמו שאר בני האנוש. שכשהם מצ'קמקים אותם, הם מצ'תקמקים להם. שלום עלייך, סתם. זכות. כן, כמאמר הפרסומת, אם מצ'קמקים אותי, אני לא אצ'תקמק. זה פשוט תוצאה שקורית. חיים מצ'קמקים, כל הזמן זה קורה. בעצם המודל של האני שאני מכיר, אני מתחיל להכיר את עצמי באיזשהו שלב בחיים, אני מתחיל לחקור את הדבר הזה שנקרא אני, ואני אומר, וואו, זה מודל עם המון, המון פיצי ילדות, המון עניינים מורכבים. אני בעצם כבר מכיר את המודל שעבר את המפגע של החיים, מפגע עם עין, מפגע של החיים, ויש שם את התוצאה, אבל מעבר לפיצי ילדות, קיימת לה אישיות. פיצי ילדות גם כבודם במקומה מונח, כי יש להם תפקיד חשוב בחיים, אבל רגע אחד אני פתאום רוצה להסתכל על האישיות שלי מבלי הפיצי ילדות, ולראות אותה ככה, כמו שהיא. האלוהים עשה את האדם ישר, מחובר, עם הכוחות שלי. איזה מתנה לעצמי, פתאום לראות את עצמי, בלי המוחלשות שלי. זאת מתנה מאוד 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 גדולה. וכדאי לי פעם בכמה זמן לבקר בהיכל הזה שמאפשר לעצמי לראות את עצמי מבלי הפיצי ילדות. כיוון בעצם המפגשים שלנו, פיצי ילדות, או גנים בעייתיים שעוברים בירושה, כל מיני מפגשי דורות על דורות על דורות על דורות, שדברים שאני כבר נולדתי איתם עם מקומות שההורים או הסבים או הסבי סבים לא תקנו, אלה מקומות שיוצרים חסימה לשפע שיעבור דרכי, לאישיות שלי, שתהיה פשוטה, שיהיה בה משהו פשוט. אבל יש לי עניין פעם בכמה זמן להיזכר איך זה להיות פשוט. פלא גדול שזה אמירה כזאת מאוד מאוד מיוחדת ששמעתי,
שאחד מהדברים שהכי מקשים על בן אדם להירפא זה כי הוא לא זוכר איך זה להיות בריא. תן לו כמה דקות להתייחד עם הבריאות שלו, ויהיה לו הרבה יותר קל למערכת שלו להיזכר לאיפה היא הולכת. יש לנו המון שרירים שלא פעלו הרבה זמן, ופתאום אני כבר לא זוכר איך מפעילים אותם. תיתן לי כמה דקות פתאום רק להיזכר איך מפעילים את זה, את שריר ההתאהבות, את שריר האהבה, את שריר השמחה, את המקומות שהם כאלה, שהם בעצם האישיות שלי לפני שהיא נפגעה, המקורית. אני קורא לזה אני החדש, אבל בעצם זה אני מאוד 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 קדום וישן. זה משהו בעצם עוד לפני הכאב, עוד לפני הפצע, עוד לפני השבירה. בהרבה מהסיטואציות אנחנו מרגישים שיש אנשים שיש להם עוצמות וכוחות חיים, ויש אנשים שנולדו נבח, מה שנקרא. שאני אפילו לא יודע מה זה אומר נבח, אבל זה ברור לגמרי. אפשר להבין את זה לחלוטין. זה עם הרבה אותיות עין באמצע. ואתה אומר, בסדר, הבן אדם הזה הוא פשוט נולד נבח, או הרבה פעמים הבן אדם הזה זה אני עצמי. אתה אומר, טוב, אז יש אנשים שהם מדהימים, ויש אנשים שהם בעצם... והמקום הזה הוא בעצם, הוא בעצם חיסרון של המפגש שלי עם האני המקורי הזה, שעוד לא פגשתי אותו, שזה נקרא אני עצמי. הלחזור לעצמי זה יכול להיות לא לחזור לעצמי של גיל 18, וגם לא לחזור לעצמי של גיל 7, זה לחזור לעצמי שאף פעם לא פגשתי בכלל. אני רק יודע שהוא קיים. העצמי הזה שאני רוצה לחזור אליו, הוא בעצם עושה לי רע, כי הוא לא מוותר לי, כי הוא יודע שיש לי יכולת אחרת לפגוש דרכה את החיים. איך אני יודע שאני רוצה לחזור לעצמי? כשלא טוב לי. בעצם כשלא טוב לי עם עצמי, אז זה אומר שאני, יש לי איזו בקשה פנימית לחזור לעצמי. כי בעיקרון, אם טוב לי עם עצמי, אז הכל סבבה. זה אפילו מעבר לעניין של אם אתה עושה את הדבר נכון. אין פה נכון או לא נכון במה שאתה עושה. יש פה נכון או לא נכון בתחושה שלך כלפי הדברים. ואתה אומר, משהו פה לא מתיישב לי בתוך המערכת. ברגע שאני מנותק מעצמי, אז העצם היא מתרחקת מהבשר, נוצר ניתוק. ואז הדברים שאני מביא הם לא קשורים למרכז של האישיות שלי. אלוהים עשה את האדם ישר, למקום הישר הזה, למרכז האישיות שלי. וברגע שהדברים מנותקים, אז המערכת היא מתחילה פשוט לזייף. היא נהיית פחות כנה. נהיית פחות כנה. וזה מביא המון תופעות לוואי של כאב, כמו ייאוש וחרדות. כי כשאני בעצם רחוק מעצמי, אני פשוט מפחד מהמון דברים. מהמון דברים. אני לועס את הכפות של החיים רוב הזמן. כי מה שבעצם נוצר זה ריק. ריק. כי יש מרחק בין הבשורה שלי, בין הבשר, לבין העוצמות שלי, לבין העצם. נוצר ריק. נוצר ריק או כאב של חסימה. והדברים האלה הם בעצם יוצרים מציאות שבה אני פועל ממקום לא נכון. יש חלק שמובא בספרי החסידות, חלק אלוקה ממעל, הנשמה שלנו היא חלק אלוקה ממעל, והבית של הנשמה זה האישיות שלי. כמה שהאישיות שלי יותר מחוברת לעצמה, אז הנשמה יותר שוכנת בתוכי. יש לה לאיפה להתארח. הנשמה שלנו היא מאוד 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 מאוד, זה משהו מאוד אישי. הביטוי שלה, ככל שאני מחובר לאישיות שלי, אז יש לה פשוט כאן, כמו כאן של ציפור, לנחות בתוכו. היא מרגישה בבית, היא אומרת, וואו, יש פה בן אדם שהוא נותן איזשהו רספקט למרחב הזה שלי. זה מדהים.
והרספקט הזה הוא מאוד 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 חשוב. הרספקט הזה הוא מאוד מאוד חשוב. ככל שאני מצליח לפעול על האישיות שלי בעצם ככל שאני מצליח לתת לאישיות שלי את המקום שלה, אז הנשמה שלי מרגישה יותר בבית, ויש לה יותר, היא מרגישה שיותר מקשיבים לה, ואז אני יכול להיות יותר עצמי. בעצם יש לי שני לימודים שאני לומד, אחד זה הדברים שאני נפגעתי, מה מונע מהאישיות שלי להתגלות, והדבר השני זה מי אני. ממש לנסות ללמוד לגלות כל פעם איזשהו חלק מהפסיפס המדהים הזה שנקרא מי אני. זה מסע מאוד מאוד עמוק. לגלות במה נפגעתי זה חשוב, בגלל שזה מאפשר לי לראות האם אני מונע באמת מתוך קשר עם המציאות, האם זה שאני בעצם מפחד זה כי יש לידי אריה, אז זה הגיוני שאני אפחד, כי אריה זה דבר מפחיד, או שזה לא הגיוני כי זה כלב פודל נחמד שבא לקק לי את הבוין עכשיו, וזה שאני מפחד ממנו זה אומר שיש, שאני נכנס לפחדים שהם עדיין בעצם מגלים לי כמה אני רחוק מעצמי. לכן יש לי עניין לגלות את המקום הזה, לגלות איפה נפגעתי. אבל יש לי עניין אולי אפילו עוד יותר גדול, לגלות מי אני, כדי שיהיה לי לאיפה לחזור. כדי שאני ידע שברגע שאני אפשר לזה את המקום, את המרחב, אז יהיה לי לאיפה לחזור, כדי שאני לא אעשה אידיאולוגיה מלחיות חיים שהם לא מתאימים לאישיות שלי. כי בעצם כל צעד של בחירה בחיים שהם לא מתאימים לי, זה צעד בחירה שלא בחיים. אני בעצם בוחר לא בחיים. כל פעם שאני בוחר בחיים שהם לא מתאימים לי, אני בוחר לא לחיות. וכל פעם שאני לא חי, אז מתנתק הקשר בין הבשורה שלי לעולם לבין מי שאני. יש איזה סיפור מאוד, יש הרבה סיפורים, סיפורי חסידות או סיפורי או סיפורים אחרים שעברו מחכמים, שחלקם זה סיפורי אימה כאלה, סיפורי איום אני קורא להם, כי הם מאיימים עליך, מין איום שכזה. אחד מהסיפורים הוא משל שהיה מספר אותו המגיד מדובנה. המגיד מדובנה זה רבי יעקב מדובנה, היו לו משלים מאוד מאוד חזקים, ואחד מהמשלים הוא מספר על בן מלך אחד שאבא שלו והוא לא הסתדרו. דבר שקורה, דבר די נפוץ, שהאבות ובנים לפעמים לא מסתדרים, אבל אבא שלו היה מלך והוא לקח את זה מאוד מאוד חזק, והוא החליט לגרש את הבן שלו, ממש לא הסתדר איתו, החליט לגרש את הבן שלו, והוא אמר, הוא ילמד קצת עצמאות וככה זה. אני לא יודע אם זה היה צעד חינוכי הסיפור הזה, אם זה מומלץ כשאבא ובן לא מסתדרים, שאבא יגרש את הבן שלו. לא בטוח שמבחינה חינוכית זה כל כך יעיל, אבל זה היה משל. והבן הוא בעצם התחיל להיות לבד, גרשו אותו, הוא התהלך בין הכפרים של הממלכה הרחוקה, והוא מסתובב בכל מיני מקומות, והוא מגיע באיזשהו שלב, רעב, ממש רעב, ממש עייף, הוא מגיע, איזה איש כפר אחד אומר לו, אתה רוצה עבודה? אומר לו, כן, מאוד, אני אשמח, אני רוצה לאכול. אומר לו, שמע, אצלי תעבוד קשה, אבל אתה תקבל כל יום בסוף היום כיכר לחם. אומר לו, טוב, נשמע סחר הוגן. קיצור, העביד אותו מאוד מאוד קשה, וכל יום בסוף היום הוא מקבל כיכר לחם ואוכל אותו, מת מרעב, ולאט לאט עם הזמן הוא חוטף עוד ועוד ועוד מכות והעלבות מבעל הכפר הזה,
עד שלאט לאט אותו בן מלך שכח שהוא בן מלך, שכח לגמרי, וכל מה שמעניין אותו זה רק להתארגן על הכיכר לחם שלו בסוף היום. עברו כמה וכמה שנים, המלך התגעגע לבן שלו והוא הולך לחפש אחריו. הוא עושה איזה מסע ברחבי הכפרים והוא מחליט לעשות דין ומשפט לפני המלך. והוא יודע שכל אנשי העיר והכפר שהוא יגיע אליהם יגיעו לפניו והמלך יזהה את הבן שלו. הוא מגיע לכפר שהבן שלו נמצא והוא עושה דין. באותו זמן הבן מלך הזה שהוא היה עובד קשה אצל האיש כפר, אז האיש כפר הזה נפטר והבן של האיש כפר החליף אותו, והוא היה יותר אכזר מאבא שלו. הוא נתן, הוריד את המשכורת של הבן מלך לחצי כיכר לחם, והבן מלך היה לו קשה עם זה, אמר זה חצי כיכר לחם זה מדכא אותי, והמשיך לעבוד כי אין לו מה לעשות, בן אדם צריך לאכול. ובאותו יום הוא לא נהנה מהעבודה שלו ולא נתן לו את החצי כיכר שמגיע לו. הבן מלך כעס והוא שמע שהמלך הוא מגיע לעשות משפט, הוא כבר שכח שהוא פעם היה הבן שלו, והוא רץ לעשות לפניו את המשפט. הוא עומד בתור והמלך רואה שהוא עומד שם והוא דוחף, הוא אומר תנו לי, אני רוצה לדבר עם המלך. והוא מגיע ואומר, המעביד שלי לא נתן לי את החצי כיכר לחם שלי. הוא אומר לו, רגע, ספר לנו בדיוק מה קרה. והוא מספר להם, והמלך אומר, אז זה בעצם מה שאתה רוצה ממני? את החצי כיכר לחם שלך? הוא אומר לו, כן, תן לי את החצי כיכר, אני עוד שנייה מת, אני עוד שנייה מת כבר, תן לי את החצי כיכר לחם שלי. אז המלך והשרים כולם מזהים את הבן מלך, רק הוא מהטראומות שלו לא מזהה אותם, והם בוכים ואומרים לו, זה מה שאתה רוצה, את החצי כיכר לחם שלך? אז הוא אומר לו, כן. אומר לו, בני אהובי, אם היית זוכר מי אתה, אתה לא היית נכנס למלחמות האלה של חצי כיכר לחם. זה כל כך לא הולם את האישיות המדהימה שלך. אתה בכלל לא אמור להיות בהתמודדות של קטנות כל כך גדולה. אבל שכחת מי אתה, כמאמר מופסה. מופסה? מי שזכה לראות מלך האריות. שכחת מי אתה. לכן שכחת מי אני, או שכחת מי אני, ולכן שכחת מי אתה. אומר שם משהו נפלא, שלום עליכם. אומר שכחת, שכחת פה, שכחת אותי, ולכן שכחת אותך, אבל קצת גלשתי, הסיפור פה, זה שהוא נוגע לו פה בנקודה. הנקודה העמוקה הזאת היא שאני שוכח בגלל המורכבות של החיים, בגלל התסבוכת של החיים, בגלל תוקף המציאות, בגלל אלף ואחת דברים, אני בעצם שוכח מי אני. ופעם בכמה זמן כשאני פתאום מסתכל מבחוץ ואני אומר, רגע, אני נכנס פה לויכוחים נורא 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 קטנים. ופעם אחת נסעתי עם חבר מסוים וניסינו למצוא חנייה ליד העיר העתיקה, ו עוד 10 מכוניות גם ניסו למצוא חנייה, ואז מצאנו שם איזה חנייה מסוימת. הוא מצא חנייה, הוא שמר לי אותה כדי שאני אגיע, ואז הגיע איזה מישהי אחת ומאוד כעסה עליו, אמרה לו, זה אני מצאתי קודם, והיא צעקה ממש. ואז הוא אמר לה, גברת, באמת נראה לך שאני אריב איתך לחנייה? נשמה, איך שהוא אמר את זה פתאום הכל השתנה. איזה מתנה זה פתאום כשאתה יוצא מהמשחק הזה של המאבקים הקטנים. זה היה פלא גדול שהוא עשה את זה, זה ממש היה מעורר השראה. אבל איזה מתנה ענקית כשאני מצליח. שלום עליכם חברים, שמה, אוהב אתכם, פלא, איזה פלא אתם. איזה מתנה זה שאני מצליח לצאת מהמאבקים הקטנים של החיים ואני מצליח פתאום לראות את החיים. זה מתנה מדהימה, כי אנחנו בכל מיני סיטואציות נכנסים למאבקים הקטנים האלה, למאבקים הקטנים שאתה אומר, אני אלחם בו ואני אנצח, ואני מנצח ומפסיד, זה לא משנה. אני נפלתי בקטנות של החיים, וזה מדכא מאוד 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 מאוד. כי כשאני חי את זה יום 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 יום, הנשמה שלי נפגעת.
ומשהו מתרחק בין העוצמה שלי לבין הבשורה שלי. דווקא עצמי לבשרי. הבקשה שלי זה להחזיר את החיבור העמוק בין מי שאני לבשורה שלי. בשביל לאפשר לעני המקורי להיות נוכח, אז אני חייב לעבור את מסכי האלבון שמסתירים את העני המקורי הזה. יש המון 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 אלבון. אפילו חלק מהאלבון זה הפצעי הילדות שלי בעצמם. יש לי כל כך אלבון שיש לי אותם, שזה כבר לא נותן לראות את, את עצמי מעבר. אני באיזשהו מקום אומר לעצמי, טוב, מה אני אעשה? אני תוצאה של העבר שלי פשוט. אין לי פה ברירה. יש מדרש נפלא בזוהר שאומר שבן אדם כשהוא נפטר מן העולם, הוא הולך ככה, שלום עליכם. מסתלק לו והולך מן העולם, ומחכה לו בשערי גן עדן או שם, באיזשהו בדרך שם, מחכה לו אדם הראשון. ויש לו כמה דקות לדבר עם אדם הראשון. איזה פלא גדול. הזוהר זה חומר מופלא, חומר משנה תודעה, פלא גדול. אז אדם הראשון אומר לו, וואו, וואו, הגעת לפה, איך היה לך? איך היה לך פה בעולם הזה? היה כיף, היה לא כיף, ספר לי, בא אליו ממש כאילו רעיון כזה קצת כמו עובדת סוציאלית כזה, שואל אותו מה שלמה, והבן אדם מסתכל עליו ו... אומר לו, זה הכל בגללך. זה אתה דפקת לי את החיים, אתה יודע את זה? פלא גדול, זה פלא גדול. קראתי את הזוהר הזה, פשוט אני הייתי... גרגלתי מצחוק, אמרתי איזה מתיקות. אומר לו, תקשיב, אתה דפקת לי את החיים. אתה אכלת מהעץ הזה, ובגלל זה אני פה. ובטח גם ההורים שלי פה, והסבים והסבתות שלי פה, וזה הכל בגללך. ואתה שואל אותי, מה שלומי? פלא גדול. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. אז בעצם הנקודה הזאת, ואדם אומר לו, תקשיב, אני באמת רואה שאתה נסער מאוד, יש לך הרבה כאב עליי, אתה מחזיק כבר כנראה כמה שנים. אומר לו, כן, 80 שנה אני החזקתי את הכאב הזה עליך. אומר לו, תקשיב, אני עשיתי פשלה אחת, מודה, לגמרי, אבל כמה פשלות אתה עשית בחיים? פלא גדול. זה עמוק, כי יש לנו איזשהו טרוניה מסוימת כלפי העבר שלנו, כלפי השורש שלנו, כלפי מה שהביא אותי, שהרבה פעמים הטרוניה הזאת היא אומרת, אני עכשיו נכנס למקום הזה שנקרא חסר עונים. ויש לי, כשנכנס למקום חסר עונים, יש לי את כל הסיבות המדהימות להיות חסר עונים, בלי כוחות. יש לי את כל הסיבות להיות חסר עונים. כשאני חסר עונים, יש לי את כל הסיבות להיות חסר עונים. אבל, למה לי להעביר ככה את החיים? זה ממש מגרה הדבר הזה. בעצם המקום שאומר, העבר שלי, הדפקטים של הבחירות שבחרתי, הפצעי הילדות שלי, בעצם אני לגמרי יכול לתת להם, להעניק להם את המציאות שהם ימשלו לי על ההווה. אבל אני לא רוצה. אני רוצה להיות בעל בחירה. זה בעצם שתי אפשרויות שיש לי, להיות חסר עונים או בעל בחירה. לכן כדי להגיע לעני המקורי, אני חייב לעבור את מסכי האלבון העמוק שיושבים על האישיות שלי. אלבון. לזהות את האלבון, להגיד, אוקיי, פה אני באלבון, ולהגיד, אני עובר את זה. אני עובר את מסכי האלבון. יש פסוק בתהילים שאומר, אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אלוהים הוא לא מפחד שבבן אדם יהיה בכוח אלוקי. בכלל לא, זה לא מפחיד אותו. זה ממש אפילו משמח אותו. כשבן אדם הוא מתחבר לחלק האלוקי שבתוכו, כשאני מתחבר לחלק האלוקי שבתוכי, לא רק שזה לא מאיים על אלוהים, זה באיזשהו מקום הוויז'ן שלו, הבקשה שלו, העמוקה שלו, שכולנו נהיה
כמוהו. כולנו נהיה בצלם אלוהים, נתחבר למקום הזה, לצלם הזה, לתדר העמוק הזה שנקרא אלוהים. והפירוש שנותנים למילה אלוהים זה תקיף, עוצמתי, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם. אבל אז המשך הפסוק אומר, אכן כאדם תמותון, כמו האדם הראשון, בגלל האכן. חזן אומרים שכל אח ורק שנמצא בתורה הוא בא למעט. זה מין כלל להבין את התורה, שכל אחין ורקין, כל אח ורק הוא בא למעט. אח ורק זה רומז למקומות של הכאב, אח ורק זה מקומות של הריקנות. כל פעם שאני נחשפתי לכאב וריקנות, זה מיעט לי מהיכולת. אכן, האח שלכם, הכאב שלכם, ממית אתכם, ממית אותי, בעצם הוא גורם לי עדיין לבחור, לתת לגיטימציה, לא להיות חי. בעצם יש לי את הבקשה העמוקה הזאת, להיות חי. זה כל פעם באיזה נושא אחר בחיים, שאני פתאום קולט שאני מת בנושא הזה ספציפית. זה נושא שאני מרגיש בו מוחלש, מוקטן ומצ'וקמק וחסר עונים. זאת הדרך לדעת שאני לא חי באותו דבר. החוויה שלי שאני מוחלש באותו דבר, היא חוויה שמגלה לי שאני רחוק מעצמי. ואני אומר, אוקיי, שלום עליכם. זה יכול לקחת לי שנה, שנתיים, שלוש שנים, אבל אני לגמרי בוחר להחזיר לעצמי את הכוחות שלי. וזה שווה לי את הכל, זה המסע שלי. זה המסע שלי להחזיר לעצמי את עצמי. יש לנו המון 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 סיבות לא להיות עצמנו. לפעמים הסיבות האלה זה כדי להסתדר בחיים. אתה אומר, איך אני אהיה עצמי ואני צריך עכשיו בתקופה הזאת להתפרנס, או אני צריך כרגע להיות בלימודים, או אני כרגע גר אצל ההורים שלי, או אני כרגע במערכת זוגית שלא מאפשרת לי להיות עצמי. וזה שוב מחזיר אותי להיות חסר עונים. או שאני מחכה שהבן אדם שלידי ישתנה כדי שאני אוכל להיות שוב פעמים כוחות. זה גם כן משאיר אותי חסר עונים. שלום עליכם. הבקשה שלי היא בעצם בקשה עמוקה מאוד, שאומרת אני בוחר להיות אדם חי. וזאת בחירה מאוד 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 בסיסית. אני אקרא לכם איזה פסוק בספר דברים. שהוא נפלא. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אחרי כמה פסוקים, יש שם כזה פירוט של זה, ובחרת בחיים למען תחיה. איזה פלא גדול, איזה מתיקות. למה לי לחיות? כדי שתחיה. זה קודם כל מילה מדהימה. הקדוש ברוך הוא במפורש, ספר דברים, פלא גדול. ובחרת בחיים למען תחיה, אתה וזרחה. פלא גדול. זאת אומרת שהתכלית של החיים זה להיות חי. הנה נתתי, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אלוהים נתן לנו כל מיני דברים. עכשיו, טוב ורע זה מאוד מאוד מתעתע. זה האמת. מאוד קשה לדעת מה טוב ומה רע. זה מאוד מאוד קשה. זה מאוד קשה. כי לפעמים הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות, זה הדבר הכי רע שאתה יכול לעשות. ולפעמים הדבר שנראה הכי רע שאתה יכול לעשות, הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות. פלא גדול. בן אדם יוצא עם מישהי וממש זה לא מתאים לו הדבר הזה. אבל הוא לא רוצה לפגוע בה. כי הוא בן אדם טוב. זה לא פוגע בה. הוא אומר, נצא עוד פעם. הוא יוצא איתה עוד פעם והוא ממש כבר ממש לא טוב לו. אבל הוא בן אדם טוב, הוא לא רוצה לפגוע. בסוף הוא מתחתן. מכוח האינרציה, לזהות בין טוב לרע זה נורא נורא מתעתע. כי באותו רגע שאתה שם גבול, לפעמים יש חוויה של רע. אבל לזהות חיים זה נורא פשוט. לזהות חיים זה דבר שהוא תמיד, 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 תמיד
נגיש לי. יש לי תמיד את הגישה לחיים. לא תמיד אני אצליח לשים לב בתוך הממד הזה שאומר, האם זה טוב או האם זה רע, יהיה לי קשה לשים לב לזה. אבל אחרי שאני בוחר בחיים, אני יודע שזה היה הצעד הטוב שעשיתי. לפעמים זה צעד לא פשוט, לפעמים זה צעד מורכב, כי נורא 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 קשה לנו לדעת. אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת על בן אדם אחר, על הבחירות שלו. אנחנו יכולים לדעת על עצמנו, על הפרשת דרכים שאנחנו עומדים בה, האם בחרתי בחיים או בחרתי במוות. לבחור בחיים זה יכול לגרום לי ליצור כל מיני בחירות במהלך החיים שלי. זה בוודאי אומר שהחיים שלי הם הולכים לעשות שינויים, וזה בוודאי אומר שלא תמיד זה יהיה נחמד לכל הסביבה של ידי, או הכי נעים לסביבה של ידי. לפעמים זה אפילו יפגע באנשים של ידי, בקרובים אליי. זה יכול להיות בהורים שלי, זה יכול להיות בחברים שלי, זה גם יכול להיות בזוגיות. אבל הבסיס של חיים זה חיים. אני לא יכול להחזיק דבר שהוא חי בקליפה שלו, כשכל המערכת הפנימית שלו אומרת לי מוות. איזה מין אהבה אני יכול להעניק כשאני לא אוהב את עצמי? מה האישיות שלי זקוקה כדי לחזור לעצמה? מה אני זקוק כדי שאני אוכל לחזור לעוצמות שלי? אני זקוק למרחב מכבד. ממש ככה. מרחב מכבד. אני זקוק למרחב מכבד ולאט לאט לעבור על היום יום שלי, על החיים שלי, וליצור שם יותר ויותר ויותר ויותר, להגדיל את המרחב המכבד. יותר ויותר מרחב מכבד. מרחב מכבד מול החברים שלי, מרחב מכבד מול הסביבה שנמצאת לסביבי. מרחב מכבד זה גם מתבטא באוכל שאני אוכל, בבגדים שאני לובש, בעבודה שאני עובד בה, בכל אחד מהדברים האלה אני אומר, האם זה מכבד את האישיות שלי? האם המזון הזה הוא מכבד את האישיות שלי? האם הוא מבטא את האישיות שלי או שלא? לפעמים אני אראה שאני עדיין חלש מדי כדי לגעת בנושא הזה. מזון זה נקודה מאוד מאוד שדורשת המון כוחות נפש. כשבן אדם עוסק בתיקון המזון, עדיף שהוא לא יפגוש אף אחד באותה תקופה, כי זה תקופות נורא של עצבים לא נורמליים. אבל אני בעצם מבין שיש לי כל מיני מרחבים שאני בונה שם מרחב מכבד. הרבה פעמים הדרישה הזאת של המרחב המכבד, אני בעצם אומר אותה לאחר, לבן זוג או להורים או לחברים, תכבד אותי, תכבד אותי, תכבד אותי, כשבעצם הבקשה העמוקה שלי היא כלפי עצמי, תכבד אותי. אני חייב לכבד את עצמי, כי אם אין אני לי מי לי, אם אני אכבד את עצמי, אני אוכל לתת עוד הנגשה גם לעוד כמה אנשים לכבד את הדבר הזה. פלא גדול. והמרחב הזה, המרחב המכבד, כל מרחב מכבד שאני מפנה במהלך היום שלי, במהלך השבוע שלי, הוא מאפשר לאישיות המדהימה שלי להיכנס. זה מדהים. אני מגלה שמול הבן אדם הזה, המרחב שלי הוא לא מכובד. ואני מגלה שאני מוציא על זה המון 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 שעות, על המרחב הלא מכבד הזה. לאט לאט אני מנסה לראות איך אני ממעיט במרחבים כאלה, ואיך אני מגדיל מרחבים אוהבים, מכבדים. ברגע שאני דואג למרחב מכבד לעצמי באופן טבעי, אני גם יהיה רגיש לזה, למרחב מכבד לבן אדם שלידי. הדברים הם מיד משפיעים החוצה. כי בדרך שאדם מסתכל על עצמו, כך הוא גם כן מסתכל על המציאות, שאר האנשים. זה דבר שאני אוהב מאוד מאוד להזכיר, ש... אני זוכר שכשהייתי חייל בצבא, חייל מאוד בצ'וקמק, אני חייב לציין בסוגריים, לצערי, הייתי חייל מאוד בצ'וקמק, הייתי בשוק ובהלם, עוד מהלידה של עצמי. אז היו כל מיני מפקדים שהיו ממש מריצים אותנו כל הזמן, זה היה נורא מציק. מאוד לא התחברתי לעניין הזה שנקרא ריצה. לצערי, אני עדיין מנסה לראות אולי לעשות עם זה איזה שלום.
ואני זוכר שפעם אחת היה איזה גילוי לב של אחד המפקדים שאמר, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם, מה שאני דורש מכם, אני גם דורש מעצמי. ואני אמרתי, מה זה עוזר לי, נשמה? אז אולי אל תדרוש מעצמך את הדברים האלה. ואז פשוט לא תדרוש את זה ממני, וזה יהיה כיף לכולנו. פשוט בוא נפתור את זה ככה. כי זה ודאי שמה שאני דורש מעצמי, אני דורש מאחרים. אז אם אני בעצם קולט שאני רודה באחרים עד מוות, אז זה אומר כנראה שאני גם רודה בעצמי עד מוות. פלא גדול. זה פלא גדול. זאת אומרת שזה ודאי שבאדם שהוא מתעלל באחרים, הוא גם מתעלל בעצמו. ובוודאי שבאדם שהוא מבזה אחרים, הוא גם מבזה את עצמו. בוודאי. כי אין שום סיבה לבזות בן אדם. הסיבה היחידה לבזות בן אדם זה כי אני לא מכיר דרך אחרת. כי עוד לא טעמתי איזה עונג זה לכבד את עצמי. וואו, זה פשוט תענוג. עונג עצום. כשאני בעצם מצליח לכבד את המרחב הזה, אז אני פתאום... פתאום משהו בחי. בחרתי בחיים. אחד מהדברים הגדולים שמאפשרים לבחור בחיים זה לאפשר מרחב לאישיות שלי. מרחב מכבד לאישיות שלי. אני ממש מגלה מה היא זקוקה, וכל מרחב שאני בונה לה עושה לה טוב. הכבוד הזה זה כמובן לא כבוד של אגו, זה כבוד עמוק. הכבוד הזה הוא כבוד עמוק, הוא כמו חמצן לנפש. הנפש היא כמו נר. הנפש שלנו היא כמו נר, ששאין לה חמצן, היא פשוט נכבט. זה מה שקורה לה. תשים את הנר במקום בלי אוויר, הוא פשוט לאט לאט יהיה מאומם ויחבא. ככה היא האישיות שלנו. כשאין לה חמצן, היא פשוט לאט לאט מתעמעמת, היא עובדת על כוחות הרבה יותר קטנים, מצליחה לתפקד, זה מדהים, אולי גם זה לא. אבל לא בזה מתבטאים החיים, לא רק בזה לפחות, ודאי שלתפקד זה מעלה מאוד מאוד גבוהה, שאני מעריך אותה אפילו ברמת המעריץ אותה, שזוכה לתפקד, פלא גדול. אבל זה הרבה מעבר לזה, זה גם כמובן לתפקד, זה דבר מדהים. וואו, אנשים מתפקדים, אני תמיד מסתכל עליהם בהערכה גדולה. אבל זה, אבל הבקשה, הדרישה הזאת אפילו, זה דרישה, זה אפילו לא בקשה, זה דרישה עמוקה שאומרת, אני צריך, הנשמה שלי זקוקה לאוויר. והאוויר הזה זה מרחב מכבד. זה לבנות לעצמי מרחבים, אני בעצם בונה לעצמי את המרחבים. עכשיו אני עושה את זה בצורה לא מודעת, וכשאני נהיה מודע, אז אני עושה את זה בצורה מודעת. אני מזהה מקומות שבהם הנפש שלי כמלה, האישיות שלי כמלה, ואני אומר, אוקיי, אז זה אומר שהמרחב הוא לא מכבד את האישיות. ואני מזהה מקומות שבהם הנפש פורחת, שמחה, ואני אומר, וואו, זה מרחב שמכבד את האישיות שלי. אני רוצה כאלה, עוד הרבה כאלה. אני לאט לאט מוסיף, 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 לפעמים זה יכול להיות שאני אוסיף באותו מקום שאני נמצא. זה לא מחייב שאני צריך לעזוב את המקום, זה אומר, בהרבה מהפעמים שאני צריך לשנות את העמידה שלי מול אותו מקום, שאני אעמוד בצורה, ביציבה שהיא מכבדת את האישיות שלי. וכשהאישיות שלי הקמלה, אז פתאום מגיעים מיד הפחדים והחרדות והייאוש, דיכאון. החרדות והדיכאון הם מגיעים, חרדות והדיכאון הם מגיעים במקומות ריקים. ריקים מהאישיות שלי. אין שם אישיות. על זה חז"ל אמרו, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. במקום שהאישיות שלך היא לא מאוישת, תעסוק בלהיות איש, בעצם לאייש את המקום הריק הזה, כי כל מקום ריק הוא מקום שנכנסים אליו חרדה ודיכאון. אתה מזהה את הדיכאון, אתה אומר, אוקיי, אז יש לי עדיין, אני עוד לא הצלחתי לגעת במרחב שהוא מכבד את עצמי, אני יודע שיש לי פה, יש לי פה מרחב שיכול...
יש קול שכשאני רוצה להתחיל לבנות את המרחב שלי, מין קול כזה פנימי או חצי פנימי שאומר, אין מה לעשות נשמה, זה החיים. צריך להסתגל. מין קול מבאס כזה, מצער. הקול הזה הוא בעצם מדבר איתי מתוך מציאות שהיא מאוד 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 מחלישה, כי תמיד יש מה לעשות, תמיד יש מה לעשות. אני יכול לכתוב את המרחב המכבד אם אני לא יכול להביא אותו עכשיו. לפחות לכתוב לעצמי איך הייתי רוצה לראות אותו. אני יכול לומר אותו בדיבור, אני יכול לחשוב אותו. אני יכול לדמיין אותו כמה דקות ביום או ביומיים או בשבוע. תמיד יהיה לי משהו לעשות. יש משפט שאני מאוד אוהב להגיד אותו, אם אני אגיד לעצמי את האמת, אם אני אומר לעצמי את האמת, זה מין משפט כזה שהולך אצלנו הבית, שבהרבה מהסיטואציות אני פתאום, ברגע שאני אומר לעצמי את האמת, אז כבר כנראה יום אחרי זה גם יגיע לידי ביטוי. המון מקומות עבודה שעזבתי, אז ההתחלה הייתה, אם אני אומר לעצמי את האמת. כן. בעצם אני אסכים להגיד את מה שאני מרגיש, כי בהרבה מהסיטואציות אני מפחד להגיד את מה שאני מרגיש, אני רק מרגיש את זה ואני אומר לעצמי, אם אני לא אגיד כלום, זה יהיה בסדר. הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם טוב. ואנחנו במערכת יחסים מצוינת, מצוינת, מצוינת. אבל אז כשאני אומר, אם אני אגיד לעצמי את האמת, תקשיב, הוא מביא לי את הדיכאון, הוא מביא לי, הרג אותי הבן אדם הזה. הרג אותי לחלוטין, לא יכול לראות אותו, עוד דקה לא יכול לראות אותו. איזה כיף זה להגיד לעצמי את האמת, זה תענוג. האמת, כשאני אומר לעצמי את האמת, אני לא מייפה אותה. אני לא מנסה להיות סנגור בזמן שאני קטגור. קטגור זה גם אחלה תפקיד. אני לא מנסה להיות עכשיו בכף זכות, כשאני עכשיו מנסה לתת, לאפשר לעצמי לאכול את הכף של הכפה. אני עכשיו מאפשר לעצמי להגיד את הדברים כהווייתם, כי זה מה שאני מרגיש. ולא להגיד את מה שאני מרגיש, זה לא יגרום לי לא להרגיש את זה. זה יגרום לי רק לא להגיד את מה שאני מרגיש, ולפתח כל מיני ניחושים כאלה מבאסים. הדיכאונות הקטנים והחרדות הקטנים האלה, הם תמיד מחזירים אותי למקום, האם אני מכבד את המרחב שלי לעצמי. ולפרטי פרטות אני צריך לגלות את זה, וכל פעם שאני מגלה את זה, קודם כל בדיבור, כבר הנפש היא פתאום נושמת, פתאום מקבלת חמצן, כי אומרת, וואו, מישהו דיבר אותי, מישהו דיבר אותי, מישהו כתב אותי, מישהו התפלל עליי, מישהו סיפר את הסיפור שלי, וואו, היא פשוט נרפאת מאותו רגע. אוקיי, אז אתה לא יכול לעשות את זה עכשיו בפועל, אבל לפחות דיברת אותי, זה כבר המון, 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 המון. אני מתחיל ליצור איזשהו תהליך, איזושהי קרבה עמוקה לאישיות שלי, קרבה שהיא קרבה עמוקה שהיא פשוט מגלה לי. היא מגלה לי, היא יוצרת בעצם איזשהו אמון, שאמון שהפסיק ופתאום הוא חוזר. אמון עמוק שאיבדתי אותו לגמרי. בכל אחד מהסיטואציות יש לי אפשרות להיות או חסר אונים או בעל בחירה. חסר אונים זה המחנק הזה שיושב על הנפש, על הנר הזה, ולא מאפשר לו להיות דלוק. הנר לא דולק. כל עוד הנר דולק אפשר עוד לתקן. יש מציאות שהנר הוא כבר, אתה קולט שהוא כבר בקושי דולק. וכל חוסר אונים שלי גורם לי להיות עוד יותר להתעמם עם האור. וכל מציאות שאני בא, נמצא בעל בחירה, זה מגדיל את האור שלי. זה מגדיל מיד את האש, את הנר הזה. זה מדהים. האתגר הוא בעצם למעט את המקומות שבהם אני חסר אונים, ולהגדיל את המקומות שבהם אני בעל בחירה. כמה שפחות להיות חסר אונים, כמה שיותר בעל בחירה. פלא גדול. כשאני בעל בחירה, אני בעצם ניגש למרחב שהייתי בו חסר אונים, ואני בוחר לקבל אותו. אם אני בוחר לקבל אותו, אני כבר לא חסר אונים. או שאני בוחר ללכת ממנו. אבל כדי לבחור לקבל את המקום שבו אני נמצא, אני חייב לדעת שיש לי דלת החוצה. ואז אני יכול לקבל עכשיו, להישאר פה. או ללכת, אבל אני בוחר בזה או בזה, אבל אני לא אשאר ויהיה חסר אונים, כי אני יודע שזה מחבל לי את הנשמה. אני יכול להישאר להיות חסר אונים 5 דקות, 10 דקות, אבל 20 שנה להיות חסר אונים,
זה יותר מדי בשביל האישיות, זה יותר מדי להיות בשביל האישיות 20 שנה חסר אונים. הנר הוא כבר, אתה צריך, אתה חופר סביבו, אתה אומר, היה לי שם אש איפשהו. יש למישהו אש? זה אחת מהבקשות שאני הכי, תמיד היא כך מרגשת אותי. פלא גדול. פלא גדול, יש למישהו אש. נשמה, זה כיף לראות אותך אחי. מקומות שהם לא בשליטה שלי, אז הם גם לא חייבים להשאיר אותי חסר אונים. אני צריך לראות האם באמת אין לי שם בחירה, או שיש לי בחירה, אבל הבחירה הזאת כואבת. האם היא באמת יותר כואבת מלהיות חסר אונים? לא תמיד זה יהיה נכון. ויש מקומות שבהם אני אומר, טוב, אז או שאני אשאר פה חסר אונים, או שאני אשאר פה ואני אבין שזה כרגע המקום שלי. אבל אני לא נשאר יותר חסר אונים מול החיים שלי. זה גם לא מכבד את האישיות שלי. זה גם לא מכבד את הנשמה שלי. המרחב הזה שאני לומד לבנות לעצמי, הוא נקרא בגד. כן. בגדים זה בעצם כל המרחב שהמכבד של האישיות שלי, זה נקרא בגדים. הרחוב שאני גר בו זה בגד שלי. הבית שאני גר בו זה בגד שלי. האנשים שאני מסתובב איתם זה גם בגד. זה בגדים נושמים, אבל זה בגדים. המרחב של החיים שלי זה הכל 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 לבושים של האישיות שלי שאני חייב לבדוק האם הם בעצם מכבדים. כתוב בגמרא, רבי יוחנן קרא לבגדים שלו הכבוד שלו, כי שם מתבטא הכבוד שלי בעצם, בכל הלבושים האלה שאני מקיף את עצמי, בכל המערכות האלה, האם באמת הם מכבדות את עצם האישיות שלי. פלא גדול. יש שני סוגי בגדים. הרמח"ל הקדוש הוא מביא סוד מאוד מאוד עמוק. יש שני סוגי בגדים. בגד אחד הוא נקרא בגד צמר, ובגד שני הוא נקרא בגד פשטן. אלה שני סוגי בגדים מאוד מאוד נפלאים, שיש ביניהם הבדל עצום, ואת שניהם אני זקוק בחיים שלי, כיוון שזה שני מרחבים שאם אני לומד להיות רגיש לאישיות שלי, לעצמי, אז אני לומד לעבוד סביב שני המרחבים האלה. הבגד שנקרא בגד צמר הוא בגד שפועל בצורה הרבה יותר אורגנית, הרבה יותר טבעית, הרבה יותר הרמונית, כיוון שהצמר הוא חומר שיוצא באופן טבעי מהגוף של הכבש. כיוון שהוא יוצא באופן טבעי מהגוף של הכבש, הוא בעצם הבגד הטבעי שלה. יש ממש הצמר מעבר לזה שבן אדם יכול להתכסות בו, אבל במקור הוא בגד שהקדוש ברוך הוא ברא על בעל חיים מסוים. זה יכול להיות אולי סיבה לא להשתמש בו, אבל באופן עקרוני הבגד הזה הוא בעצם יוצא ממש מתוך האישיות של הכבשה, יוצא משם הבגד שלה. זה רומז בעצם למרחבים שבניתי שהם פשוט מבטאים את האישיות שלי. זה מדהים. זאת אומרת, האישיות שלי כבר רוצה, זולגת לה החוצה, נוזלת החוצה בצורה של בגדי צמר. פלא גדול. הבגדים האלה בעצם מתבטאים באנשים שהם ממש פשוט מסתדרים פיקס עם האישיות שלי. בבית שהוא פשוט מבטא את איך שאני מרגיש. בבגדים שמבטאים את איך שאני מרגיש. לדוגמה, בגדי צמר לצורך העניין הזה, אם אני מרגיש מאושר, אז אני לובש בגדים צבעוניים מאושרים, שמחים. זה בגד צמר. זה בגד שהוא מכבד את האישיות שלי, הוא פשוט נוזל ממנה החוצה, ואני צריך לחפש מרחבים שמקראים בגדי צמר. לחפש אותם. אני בעצם בונה בגדי צמר, עושה בגדי צמר בזה שאני קשוב לאישיות שלי, ואני לומד איך לבטא אותה בחוץ.
יש את הבגד השני שנקרא בגד פשטן. פשטן הוא בגד דיסרמוני, כיוון שאין אף בעל חיים בבריאה שמתכסה בפשטן. זה חומר שהוא מלאכותי, בן אדם לקח אותו והחליט להשתמש בו, אבל הוא לא ראה אותו על איזה בעל חיים. את הצמר בן אדם ראה פעם ראשונה כבשה, אמר וואו איזה כיף לה, אני גם רוצה. היא מסכנה, הסתכלה עליו באיזה מבט לא מבין, חטפה פתאום איזה גלח כזה ועשתה לו חשק. אבל הפשטן הוא פשוט היה שם בגד מלאכותי ודיסרמוני. הוא בעצם רומז לכל המרחבים הדיסרמוניים שאני בונה לאישיות שלי, שגם את זה אני צריך. בגד דיסרמוני הוא בעצם בגד שאני מרגיש בדיכאון ואני לובש בגד צבעוני. זה נקרא בגד פשטן. בגד פשטן הוא בעצם לא מבטא כרגע את המצב רוח שלי, הוא לא בא באופן טבעי, הוא דברים שאני בונה באופן מלאכותי, כי אני יודע שזה אני בעומק של הדבר. פלא גדול. לפעמים אתה פוגש בן אדם שהוא כולו לבוש בבגדים רוחניים, במראה רוחני, אבל הוא נורא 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 לא רוחני. ואז פתאום בא לך איזה מין מחשבה, וואי, אולי הוא עובד עליי הבן אדם הזה, כאילו הוא כולו, הוא בעצם עובד עליי. הוא לא מתנהג כמו הבגדים שלו. המורה שלי פעם אמר לי על זה, סוד מאוד מאוד עמוק, הרב שלי אמר לי על זה, אמר לי, פעולה כזאת זה ממש לא צביעות, זה תפילה. זאת אומרת, כשאני לובש בגדים שהם נראים מדהים כשאני בעצם מרגיש גרוע, זה גם לזה יש מקום, זה נקרא בגד פשטן. זה בגד שהוא בדיסרמוניה עם איך שאני מרגיש, ואני נעזר בו כרגע, כי אני יודע שהוא יעזור לי, הוא יעזור לי להגיע למקום הזה, אני אגיע לשם. זה לא צביעות, זה תפילה. זה התפילה שלי. כרגע זה התפילה שלי. אני בונה לעצמי, אני לומד לבנות את המרחבים ההרמונים והדיסרמונים שמכבדים את האישיות שלי. בגדי צמר ופשטן. אני לומד לדרוש אותם במהלך החיים שלי, כיוון שאני יודע שככל שאני אדרוש אותם יותר, אז האישיות שלי תקבל יותר מקום. וזו מתנה עצומה. כי כל מרחב מכבד לאישיות שלי, הוא מזכיר לי את עצמי, הוא מביא את עצמי, הוא מביא את העוצמות שלי באופן הכי הכי טבעי שיש. ברגע שיש את עצמי, יש את העוצמה שלי. הפסוק במשלי אומר, דרשה צמר ופשטים, וטס בחפץ כפיה. פלא גדול. האישיות שלנו דורשת צמר ופשטים, היא דורשת את זה. היא אומרת, אני דורשת, זה דבר מינימלי לחיים שלי, ללמוד לעבוד עם המרחבים האלה, שהם יהיו מרחבים מכבדים, כדי שאני אוכל למען תחיה. ובחרת בחיים למען תחיה. בשביל מה אתה חי? בשביל לחיות. כי כשאני חי, אז העולם נראה אחרת לגמרי. לא בשביל משהו, לשם הלחיות. בגד הצמר הוא בעצם ביטוי לעני, בגד הפשטן הוא ביטוי לתפילה שלי, לרצונות שלי, לעני הנסתר ביותר. זה בא באופן טבעי וזה בא באופן מלאכותי, אבל שניהם בעצם באים לגלות מרחב מכבד לאישיות שלי, לעצמי. זה פלא גדול, זה מאוד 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 חזק. הנשמה שלי דורשת את שתי האיכויות האלה, וכשהיא מצליחה לקבל את שתי האיכויות האלה, כתוב, דרשה צמר ופשטים, וטס בחפץ כפיה. פלא גדול. רק אחרי שאני דורש את הצמר והפשטים, אז אני עושה בחפץ כפיים. חפץ כפיים, זה חזל אומרים שחפץ כפיים, כפיים ביחד, זה אומר שימין מקרבת ושמאל דוחה. שמאל דוחה זה נשמע כמו איזה מין פעולה מאוד מטעתעת, כאילו אתה שונא אותי או שאתה אוהב אותי. מה זה שמאל דוחה וימין מקרבת? שמאל דוחה זה לא מלשון דחייה בהכרח. יש אחד מהפירושים של דוחה, זה הכוונה מייצבת את המערכת וימין מקרבת. זה כשאני ניגש בחפץ כפיים למציאות. אני נמצא במערכת יחסים שאני יכול להגיד בה לא ואני יכול להגיד בה כן. יש לי את החירות המלאה להגיד בה לא ולהגיד בה כן. זה נקרא מערכת יחסים שמכבדת את האישיות שלי.
אני נמצא במקום עבודה שאני יכול להגיד שם את הלא, ויכול להגיד שם את הכן. זה אומר שהאישיות שלי מכבדת את עצמה. זה ממש קורה בחפץ, זה עונג. העונג שלי להגיד כן הוא כמו העונג שלי להגיד לא. וכל מקום שאני מצליח להגיע לשם ככה, זה מקום שכבשתי אותו. כבשתי אותו באישיות שלי. זה מקום שאני יכול להרגיש שאני יכול להיות שם לעד, כי אני לא מתאפק כשאני נמצא שם. אני לא נעלם כשאני נמצא שם, אני. אני לומד לייצב את עצמי מול המציאות ואת המציאות מולי. וזה מאוד מאוד מרגש. אספר לכם איזה סיפור נפלא שסיפרה אותו אשתי, שם ישמרה היקרה, המתיקות. מסופר על הרבי, רבי יצחק מבורקי. ככה קראו לו רבי יצחק מבורקי, שהיה רבי מאוד מיוחד. בזמן שלו היה חי איזה איש אחד שאיזה 30 שנה היה יושב בחדר ולומד תורה ומתפלל. מה שנקרא צדיק. כל היום לומד תורה ומתפלל, והוא שמע שרבי יצחק מבורקה שמע עליו, אמר, וואי, אני אלך ל... אני אבוא אליו, נראה את הפנים שלי, נצא מהמאורה, בטח הוא יעוף עליי. ויגיד לי שאני בן אדם מדהים שלומד 30 שנה. כן. בעצם הגעתי לרגע כזה שאני עכשיו מלקט קצת את הפירות מכל העבודה הקשה שעשיתי 30 שנה. בקיצור, הוא מגיע ומחכה שם בבית מדרש, אבל הרבי מבורקה לא מתייחס אליו. הוא מחכה עוד והוא לא מתייחס אליו. והוא מחכה עוד והוא לא מתייחס אליו. ואז הוא ניגש אליו. החסיד הזה ניגש אל הרבי מבורקה, ואז הרבי מבורקה מסתכל עליו ואומר לו, תגיד, מה אלוהים אומר? אמר לו, מה? מה אלוהים אומר? הוא מסתכל, מה? אומר לו, מה אלוהים אומר? אז הוא מתעשת, אומר, אלוהים אומר שנלמד תורה ונתפלל. מסתכל עליו הרבי מבורקה ואומר, אתה לא יודע אפילו מה אלוהים אומר. הוא מסתכל, מיובש לגמרי כבר, הולך משם, מבואס. בא אליו עוד פעם, מנסה את מזלו, אומר, אולי הוא ישכח אותי, לא יודע, אנשים האלה עם ההשראה, לך תדע, אולי היה לו איזה מין עניין ליפול עליי, אולי מחר יהיה יותר טוב. בא אליו ביום למחרת, ניגש אליו, אומר לו, מה אלוהים אומר? אומר לו, אני לא יודע, מה? אומר, ככה כמה ימים בסוף הוא אמר, טוב, אני הולך מפה, אני פשוט אין לי כוח לרבי הזה, הוא יורד עליי, לא בא לי בטוב, איך להגיד לו שלום, אני חוזר ללימוד שלי. אבל היה לו משהו שרצה, משהו אמיתי כנראה שרצה כן שהוא יגיד לו. ניגש אליו פעם שלישית ואומר לו, מה אלוהים אומר? אומר לו, אני לא יודע מה הוא אומר, אולי אתה תגיד לי מה הוא אומר. בשביל זה באתי אליך, אין לי מושג מה הוא אומר, אני לא יודע מה הוא אומר. חשבתי שזה משהו קל כזה, כמו ללמוד תורה ולהתפלל, אבל אתה עושה לי פרצופים כשאני אומר לך את זה. אז מה הוא אומר? אומר לו, הוא אומר, אם יושב איש במסתרים ואני לא הראינו, נאום השם, פסוק הזה, אומר לו, אומר, יש אחד שישב כל כך הרבה זמן במסתרים, שאפילו אלוהים כבר לא רואה אותו. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אבל תקשיב, אני למדתי תורה הרבה זמן. הוא אומר, למדת תורה, וסבלת הרבה זמן. אתה נראה לי בן אדם שסבל הרבה מאוד זמן, בגלל שאתה בעצם בונה על זה שכמה שאתה יותר סובל, אז מישהו אחרי זה יבוא וייתן לך מדליה על הסבל הכי גדול שקרה. אז אני אומר לך, אם יושב איש במסתרים ואני לא הראינו, סבל מוליד סבל. מפואר.
נפל האיש על ה... אמר לו לרבי, התבלבל לגמרי ואמר לו, תקשיב, יש לי שאלה. ספר תורה שנפל על הרצפה, מה עושים עם ספר תורה כזה? אמר לו, מרימים אותו ומנשקים אותו ושמים אותו במקום שלו. נפל האיש על הרצפה, התחיל לפקוט. אמר, רבי, תרים אותי, תנשק אותי, תחזיר אותי למקום שלי. פלא גדול. הרים אותו, נשק אותו, והחזיר אותו למקום שלו. באמת, לחזור למקום שלנו זה עבודה של כל אחד מאיתנו, במסע של החיים. האמונות שלי שאני עובר את הסבל הזה עכשיו, איזה 30, 40, 700 שנה, כדי שאני אוכל להרוויח מזה אחרי זה, זה משהו טוב. אף אחד לא ערב לי שאני באמת אקבל את הדבר הזה. שיהיה בכלל מישהו שיהיה אפשר לקבל מתוכו משהו טוב. תקופות בחיים שאני בעצם מוותר על להיות אני מכל מיני סיבות שבעולם, כמו לא ליצור רגעים של אי נוחות, כמו לא לעשות איזה רגע דיסהרמוני. אלה מקומות שאני רואה שהמחיר שאני משלם על להקטין את עצמי הוא לא שווה את זה. יש לנו תפילה גדולה, עמוקה, מעומק הלב. לאפשר לאישיות שלי את המרחב שמכבד אותה, לתת לה לחזור לעצמה, כל יום קצת, כל יום באיזה חלק אחר. ולגלות כל יום עוד קצת מהעוצמות הנפלאות שמסתתרות שם. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ראה, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ימלא ליבי באהבה.